מה קורה חבר'ה? היינו בארוחת צהריים עם מישקה ואדם. עוד פעם תגיד את זה? היינו בארוחת צהריים עם מישקה ואדם. איך היה? היה טעים? אכלנו חומוס. אכלנו חומוס אמריקקי. חומוס מחורבן. חומוס מחורבן. היה חומוס בסדר, אני לא יודע מה אתה חושב. היה סביר בינו. חומוס מעפן עם פיתה. זה היה חלב אב. אבל יש לנו פה פינוקים לכל היום. כן, מישקה היא מישהי תספר מי זו מישקה. מישקה זה מישהי שהכרנו דרך מייספייס וסתם התכתבתי איתה כמה חודשים ובסופו של דבר יצא שהגיעה להופעה אתמול והיא וחבר שלה אדם הזמינו אותנו לארוחה אחרי זה והיום בדרך לפיטסבורג נפגשנו איתם עוד פעם באיזה מסעדה ביאנגסטאון עם אחוז שיעור הפשיעה הכי גבוה בארצות הברית. כן. רוצים למצוא את העיירה הזאת באינדיאנה? אכלנו במקום שקוראים לו סידרס שזה גם לאונג' הופעות וגם מסעדה מידל איסטרן פוד והיה בסדר והיא הביאה לנו מלא אוכל לדרך. כן, כמו דודה יהודיה טובה יש לנו פה צעידה לדרך בקלאבה and סמבוסק איך היא קראה לזה? ספינץ' פאי או משהו? לא, ספינץ' פאי זה ספינץ' פאי. סמבוסק אחי, זה סמבוסק ספינץ' פאי. תרגע. אז בבית הביצים. אתה באת בבית הביצים, אתה באת בבית התחת. מה באת בבקן? מה באת בבית הביצים בבית התחת? קיצר, יש לנו פה סמבוסק, בקלאווה, חומוס סלט צ'יפס, נתחלף. זהו, סדרים. טוב, שלום. אתה באת בבית הביצים?